שלום חברים, חודש אלול, חודש התשובה. הגמרא במסכת יומא מונה לנו כמה ממעלות התשובה. גדולת תשובה. גדולת תשובה שמגיעה עד כיסא הכבוד. גדולת תשובה שיחיד שעשה תשובה מוחלים לו ולעולם כולו. אני רוצה רגע להתבונן בממרות התשובה האלה, בגדלותה של התשובה, ודרכה לנסות להבין אולי את התהליך שמתחולל אצלנו ובעולם כולו, ואפילו בפרשת השבוע שלנו. גדולת תשובה שמגיעה עד כיסא הכבוד, כלומר אנחנו מבינים שהתשובה מגיעה עד הכיסא של המלך, עד המלך עצמו. היא מגיעה עד, אבל היא לא כיסא הכבוד. היא נוגעת, אבל היא עוד לא שם. כלומר התשובה גם קשורה למלך. כלומר כשהאדם חוזר בתשובה, בהבנה פשוטה מאוד, כשהאדם חוזר בתשובה, משהו משתנה אצל המלך גם. טוב, זה דבר מאוד פשוט, שהבן חוזר בתשובה, אבא מאוד שמח. כשהבן חוזר בתשובה, אבא מאוד שמח, אבא מתמלא גאווה, מתמלא שמחה, מתמלא שלמות, כי הבן הוא ההופעה של האבא. אבל אולי אפשר להגיד פה עוד משהו. אולי משהו טיפה יותר עמוק, שגם יסביר לנו למה יחיד ששב בתשובה, מוחלים לו ולעולם כולו. אולי אפילו אם ניזהר ונאמר שתהליך התשובה הוא לא רק הופעה של הבן. אולי כל תהליך התשובה הוא הופעה של האבא? הופעה של המלך? אולי כל תהליך התשובה, אם עכשיו נתבונן יותר ונאמר, כל תהליך התשובה הוא הופעה של המלך שיותר מופיע פה. במילים פשוטות, לאדם אין כמעט מה לחזור בתשובה. אבא תמיד אוהב אותך. אבא תמיד אוהב אותך. אבא תמיד יאהב אותך, גם לצערנו שתעשה דברים מאוד מאוד נוראים. כי הוא מחיה אותך כל רגע. הוא זה שמחיה אותך כל רגע. כלומר, כל רגע שהוא מחיה אותך, הוא בעצם מביע את אהבתו הגדולה אליך. ריבונו של עולם כל רגע מחיה אותנו. כשהוא כל רגע מחיה אותנו, הוא בעצם כל רגע מעיד על אהבתו הגדולה אלינו, ועל קרבתו הגדולה אלינו. במילים אחרות, הוא תמיד אוהב אותנו, הוא תמיד נמצא בנו. הוא תמיד קשור אלינו. מה שקורה בראש השנה, מה שקורה בחודש אלול ומתוכו בראש השנה, זה שאבא לא רק מחיה, אלא הוא גם הגיע לפה. המלך הגיע לשדה. המלך הופיע פה. המלך עכשיו התגלה פה ומתגלה פה בכל עוצמתו. עכשיו יש לנו אפשרות גם להיפגש עם המלך. להגיע עוד שלב אל המלך. אם ככה, תהליך התשובה הוא הופעה של המלך. תהליך חודש אלול הוא הופעה של המלך ביותר עוצמה. היא הופעה של המלך ביותר אופנים של התגלות, שעכשיו אנחנו מגלים אותה. כשיחיד עושה תשובה, הוא בעצם מגלה את המלך שבו עוד. אם נדמה את זה רגע למשל צבאי, החייל הוא תמיד חייל. הוא תמיד חלק מהפלוגה. הוא יכול להגיד הרבה פעמים שהוא לא, הוא חלק משם. ככל שהוא יותר מגלה את שייכותו לפלוגה, הוא הרבה יותר משתייך למשהו הרבה יותר גדול. הלא חייל לבד זה כלום. זה אין לו כוח אש, אין לו כוח לחימה, אין לו כלום. זה לא רמבו שהולך לכבוש את אני לא יודע איפה בסרטי הילדים. הוא חייל. את כל כוחו הוא שואב משייכותו העמוקה אל הצוות. מכישורו הגדול אל המ"פ ואל הרמטכ"ל ואל שר הביטחון ואל ראש הממשלה ואל המלך. אל המלך האמיתי. ככל שאדם יותר מחובר אל המלך הוא יותר נמצא בגובה יותר גדול. אם ככה אלול הוא להמליך. להמליך זה לעשות תשובה. לעשות תשובה זה להיות מחובר אל המלך במקום הכי גדול ועמוק ופנימי שלו. לתת למלך למלוך עלינו. לתת למלך את המצב הנפשי הפנימי שלנו שאנחנו רוצים לקבל את מלכותו. מצוותיך השם אני עושה. אליך אני שייך, אותך אני רוצה. את המלך, רצוננו לראות את מלכנו. אמרו בני ישראל במתן תורה. רצוננו להיות שייכים עוד יותר על הנקודה הפנימית. זה התהליך שאיתו אנחנו מנסים ומתקרבים ומצליחים כל יום בחודש אלול עד הגעתנו אל ראש השנה. שבת שלום חברים.